ולוג. מה אתה חץ? זה יעזור שאני באה ואצא. אבא ממהר, ואז זה גם אמא שהוא מבוגר מדי. אתה חושב שזה עכביש שקופץ על מישהו? עכביש זה מצלמת אצלך. אבל זה עכביש שקופץ. יש אח שלי בן אדם לא מעניין. להם, מה? מה צ'וצ'י? טוב, נראה לי. בסדר, שם ראיתי סרטון. פשוט אבל ככה. אני פשוט עוקפת פה יותר מוכלת עליו. אוכלת עליו. תאכלי אוכל של מטוס. עכשיו 12 וחצי. הוא 12:33. אנחנו לא צריכים חוץ מזה, לא צריכים שמה תתקה. לא, אני לא רוצה להגיד לך. שדרך אותנו לשם. אוכל במטוס הוא לא טעים. מה? מה, אנחנו צריכים באמצע הלילה לקום? למה אתה לא זוכר את הפרט? הופה, אבא, מגע, לא שמתי לב לנעליים. טבע נאות. אז אנחנו בדיוק את הדרכונים, עכשיו אנחנו בדרך, בדיוטיפול. פתאום אני רואה מישהו מפורסם, פתאום זה חלק הכי נגיד, חלק אהוב, צללים. איזה כיף. איך, אפילו לא הספקנו להיות על מזנזיבר. אנחנו עכשיו מזנזיבר. בדיוק בישראל. לא היה זמן להחליט. ספרה של ישראל באנו עם שקיות למטוס. זה בלוגים. אנחנו בדרכנו למטוס. אנחנו בדרכנו למטוס, לדרך הרקיע, וואו, למקום האהוב. וואו. אמא, איזה חרדות. יש וי-פיי. יש וי-פיי? בואו לחלק 3.